ירושלים, כוונו את השעונים. מחר, משלוש בצהריים עד חמש אחר הצהריים, רק בסניפי המשביר לצרכן, כיכר ציון ומלחה, קונים ב-100 שקלים ומקבלים מתנה מפתיעה. מהרו, המלאי מוגבל. וגם, חברי כלב 365 נהנים מ-28% הנחה נוסף לכל ההנחות הקיימות. המשביר לצרכן, לתת יותר. סטטוס 107.5 1:19 דקות עכשיו כאן אצלנו ברדיו חיפה, 15 מעלות בחוץ וזה הסטטוס. בחירות 2015, בית משפט העליון אישר למפלגת ישראל ביתנו לחלק גיליונות של המגזין שרלי אבדו והפך בכך את החלטתו של יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית השופט סלים ג'ובראן שאסר זאת.